נווה ותהילה, חתן וכלה, יפים, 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 שולח לכם חיבוק וחיזוק ועידוד ונשיקות, ובעזרת השם יהיו לנו בשורות טובות והכל יתהפך לטובה, לטובה, לטובה. בינתיים אוהב אתכם. יהיה טוב בעזרת השם. מגורש מגן עדן, כל אחד עובר מבול, לכל אחד יש איזה הבל שהוא מקנא בו עד מוות, בכל אחת מגדל של מרד ובלבול. כל אדם הולך לו מבית אבא, עמוק בפנים יש סדום קטנה שהוא רק רוצה למחוק כבר, ויש מלאכים שימלטו אותו. וגם אני חולם כמו יוסף, כן גם אותי זרקו לבור, גלגל חוזר בתוך תחפושת, וכמו דוד אני עושה מזה מזמור, עושה מזה מזמור. מלכה כמו אסתר, מביסה כמו דבורה, כל צבא שרק יבוא. כמו כל אחת גם היא בוכה בסתר, כמו רחל, כמו משה על הר נבו. וגם אני חולם כמו יוסף, כן גם אותי בצלם, כחל בוער סודות ורמזים, כל אחד הוא חומר טוב לסרט, תפקיד חדש בתוך סיפור עתיק יומי. להורים שלי, נכון שחתונה נדחתה וזה מבאס ברמות, אבל בעזרת השם אני מחכה כבר לחגוג איתכם כמו שצריך, שיהיה מועד חדש לחתונה, והכי חשוב זה שתזכו להקים בניין הדעת מתוך שמחה ואושר והצלחה וברכת השם. אני אוהבת אתכם. נווה אחי יקר, אני אוהב אותך ושיהיה לך מזל טוב, אנחנו נפגש בקרוב ונעים לך חתונה מטורפת אחי, והכל מאת השם אחי, ותזכור שעם ישראל חי. שנה שלמה למדנו משפט אחד, עם ישראל חי, אנחנו נהיה חזקים אחי, ואנחנו נצא מזה מחוזקים, ותזכור אחי שעם הנצח מפחד מדרך ארוכה, הדרך עוד ארוכה, ואנחנו נגיע לגאולה שלמה עוד השם. נווה ותהילה גדולים, מזל טוב, כי יש פה סרטון שישאר לו עוד הרבה מאוד זמן, ויש לכם חתונה שתיזכר לו עוד הרבה מאוד זמן, וזכיתם, באמת זכיתם, לבנות בית נטו על עם ישראל. וזה דברים שכולנו בחלומות הכי גדולים שלנו רק רוצים לאחל, ופה קיבלתם פשוט מתנה לידיים, ונשאר לאחל שיהיה לכם הרבה נחת ושמחה
עד לחתונה ומהחתונה. מעריכים אתכם כל כך, כל עם ישראל. כל עם ישראל מאחוריכם. מזל טוב גדול. יאסיס עלייך אלוקייך. מזל טוב, מזל טוב. תהילולה האהובה שלנו. ממש רצינו לבוא לשמוח איתך ולרקוד. אליה אמנם לא היה בא, כמובן, אבל עדיין. ואנחנו בעזרת השם נבוא ונרקוד ונשמח איתך ועם נווה, וזה יהיה מרגש ושמח. ואנחנו אוהבים אתכם, נכון צ'ופה? תגיד לה, כן, תגיד לתהילה שאתה אוהב אותה. יש לך נשיקה. כן, יופי, נשחרר. אז אוהבת אותך המון, תהילה. טוב, נווה ותהילה, בעזרת השם, זכו לחתונה במצב יותר רגוע וטוב, שיהיה לעם ישראל ולנו ולכם רק טוב בעזרת השם. מזל טוב לחתונה. מזל טוב! בעזרת השם שבקרוב תוכלי להתחתן בשמחה ובששון. יש פה דודים מצרפת ומארגנטינה שמוסרים מזל טוב, ושבעזרת השם זה יהיה בקרוב ובבריאות. אסיס עלייך אלוקייך, בעזרת השם בקרוב, בשמחות, בבשורות טובות. תהילה ונווה היקרים, אני רוצה לחזק אתכם, אני רוצה לתמוך בכם, ואני רוצה לומר לכם שבעזרת השם אנחנו ננצח ונעשה לכם חתונה גדולה ומפוארת. עם ישראל איתכם, כולנו מאוחדים עכשיו, ובעזרת השם ננצח. מקווה שאת בטוב, למרות כל המצב. אני ממש מחכה בתאריך החדש לחתונה, שאני יכולה לשמוח איתך באמת, שמחה אמיתית. והסמלה ירוק שלי כבר מוכנה פה, מחכה גם היא. בעזרת השם יהיה טוב יותר. ואני אוהבת אותך המון, ואני פה בשבילך לכל דבר. מזל טוב! מזל טוב, אוהבים אתכם, מקווים שהכל יהיה בשורות טובות, מקווים לשלום המדינה ושתחזרו לשלום ותתחתנו בזמן הקרוב בעזרת השם. אמן. הכרה היקרים, מלא מזל טוב. ממש הצטערנו לשמוע מה שקרה, מחכים אתכם לרחוב. מזל טוב תהילה ונווה. מזל טוב מלך. מזל טוב נווה ותהילה מקריית עקרון. נווה אחי, מזל טוב, תזכה להקים בית נאמן בישראל. יהיה רק טוב אחי, בעזרת השם. יאללה, מזל טוב. רק רצינו להגיד לכם המון המון מזל טוב. תזכו להקים בית נאמן בישראל, בשורות טובות. מזל טוב! אוהבים אתכם, מחזקים אתכם ממחור. אנחנו פה, אנחנו תומכים בכם מהצד. מלא מזל טוב, תצאו להרבה בריאות. מאחלים לכם שפע ואושר. הרבה אושר. וחיים שלמים ביחד, בעזרת השם. בעזרת השם. ובריאות לכל עם ישראל. אוהבים אתכם. מתפללים. מזל טוב, שיהיה בשורות טובות ושתתחתנו בקרוב. עוד יישמע בהר יהודה יעיינו בחוצו. הופה! רגע, שמנו שיר. מזל טוב! ושתזכו להקים בית נאמן בישראל ושלא נדע עוד צער, לגאולה שלמה במהרה. נווה אח שלי יקר, תמשיך להביא בראש, תן בראש אח שלי יקר, אוהב אותך, אנחנו איתך תמיד אח שלי, אוהב אותך אח שלי יקר. בוקר טוב, אני שמעתי שהמצב בעצם זה שאת היית אמורה להתחתן ושבגלל המלחמה זה לא יכל לקרות, אז באמת אני רוצה להגיד שאנחנו נעבור את זה, כל הכבוד, ובעזרת השם יהיה שמח, נאחל בהצלחה ונעבור את המצב. מזל טוב, תהילה ונווה. נווה ותהילה, מזל טוב, עם ישראל איתכם. נווה היקר, שיהיה הרבה מזל טוב. נווה אח שלי, אנחנו יודעים שהיית אמור להתחתן היום. אל תדאג, זה עוד יקרה, אנחנו נשמח אותך, נחגוג את זה בעזרת השם. אחרי שעם ישראל ינקום את הנקמה שלו, הנה אנחנו עכשיו מתחילים, עוזרים במה שאפשר, בעזרת השם, עם ישראל חי. לנווה ותהילה, מזל טוב לחתונה שלכם, שתגדלו בנים צדיקים, נבונים, בעזרת השם, שיהיה לכם שמחה ובריאות ואושר, בעזרת השם. מזל טוב אח שלי, שיהיה עוד בשמחות, שבמקרה הם לא פרגות לי ושל חבר של אוליבסטון. שמעתי על מצב לא פשוט בכלל, אבל באמת שיהיה בהצלחה. מזל טוב אח שלי. מזל טוב! נווה אחי אהוב, מזל טוב ענק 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 לחתונה.
זה היום שלכם, בין אם יש חגיגה בין אם אין חגיגה. כל רמה חברה. עושה לכם את אהבתי הרבה, ואיחולי מזל טוב גדולים וחיבוק גדול, ואוהב אתכם. נווה ותהילה המושלמים, מזל טוב ענק לכבוד החתונה שלכם. באמת, אני מאחלת לכם את כל האושר והטוב שבעולם. אני מקווה שנמצא דרך לצאת מהמלחמה, וזהו, אני מקווה שתהיו שמחים. תנסו להפוך את היום הזה לשמח כמה שיותר. אוהבים מאפרת. מזל טוב! שיהיה לכם הרבה ילדים וילדות בהצלחה. מזל טוב! אנחנו אוהבים אתכם, אנחנו איתכם. בעזרת השם שהחתונה שלכם תתקרב מקרוב, עם ישראל חי ואנחנו איתכם, איתכם, איתכם. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, שיהיה לכם במזל טוב, שתזכו להתחתן בשמחה גדולה בארץ ישראל, בעזרת השם, שיבואו לנו ימים טובים, מאחלים לכם את כל הטוב. אמן. היי, תהילה, מה שלומך? אני לא יודעת אם את זוכרת אותי, אני חברה של נועה. רציתי לאחל לך מלא מזל טוב ואל תהיה עצובה מדי. לא הכל בידיים שלנו, וזהו, שתהיו רק מאושרים, אמן. מזל טוב נווה ותהילה, האחיות שלי גד. טוב, מזל טוב לחתן והכלה, אין לי מושג מי אתם, אבל מזל טוב וממש כל הכבוד שאתם בכל זאת כאילו מתחתנים, והמצב אולי לא פשוט בכלל, אבל הכל יהיה בסדר, אני מאמינה בזה. אני מקווה שיהיה לכם הכי שמח והכי טוב. תהילה ונווה אהובים, בעזרת השם שנזכה לשמוח בשמחתכם בקרוב ושנתבשר בשורות טובות. אוהבים נשיקות. מאחלים לכם שכל הטירוף הזה ייגמר ושיהיה לכם חתונה מדהימה ומטורפת. הנה לכם בעולם. היי, מה קורה? אני מתן. רציתי לאחל לכם מזל טוב לכבוד החתונה. אמנם כרגע הנסיבות קצת מצערות, אבל בעזרת השם שתזכו להקים בית נאמן בישראל, בית שמח, בית מאושר, בית של בריאות, של הצלחה, של עם ישראל. מזל טוב וחזקים ואוהבים אתכם! מזל טוב נווה ותהילה. יסי סלה. מזל טוב נווה ותהילה, אוהבים אתכם! כי אם סוס חתן על קלה. היי, רציתי להגיד לכם שאנחנו איתכם, העם איתכם. הלב נחמץ מלשמוע על כל מיני דברים כאלה, על חתונות מתבטלות ונדחות, אבל בעזרת השם תוכלו להקים בית נאמן בישראל בקרוב, להקים משפחה טובה ולנטוע בכולנו תקווה מחודשת אחרי המצב. אני מקווה שיהיה במזל טוב, בשורות טובות. נווה ותהילה היקרים והאהובים, אני ככה חושבת עליכם ביום הזה כל כך הרבה. קודם כל אני מתפללת איתכם, עם ישראל, נזכה לראות את הבניין שלכם. שימו לב ותזכרו שכל בית שנבנה בישראל זה בדיוק התשובה שאנחנו צריכים לתת לאותם ארורים. אנחנו בעזרת השם נשמח איתכם ברבק ונרקוד ויהיה חתונה מטורפת, וביום הזה ממש חשוב לי לשמח אתכם, שאנחנו לא נשכב בדיכאון ובקושי, שאנחנו נחשוב כל הזמן על בנייה, כי עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, גם כשהיא ארוכה מדי. אוהבת אתכם, בעזרת השם, בשורות טובות לכל עם ישראל. טוב, ילדי רחובות רוצים להגיד לכם משהו. מזל טוב נווה ותהילה! תהילה ונווה היקרים, שמעתי שהחלטתם לדחות. אני מבינה נווה שאתה רוצה להתחמק, אבל לא תתחמק. בקרוב מאוד, אם ירצה השם, השקט יחזור לגבולנו ותיפול בפח עמוק עד 120. מזל טוב שיהיה לכם. מזל טוב, נווה ותהילה, כאן עם מודיעין. ממש מקווה מה זה מקווה? בטוח שעוד שנייה אנחנו כובשים את עזה חזרה, ואולי אפילו החתונה תהיה שמה. אז שיהיה בהמון המון מזל טוב, ובעזרת השם עוד שנייה. המון המון מזל טוב! מזל טוב! מזל טוב עם נקי! מרבבה!
תהילה ונווה, מזל טוב. מה זה, מה עשית להם? מה? נכון, צבעת להם? כן. אתה אוהב אותם? לא. מה? אתה אוהב אותם? נכון, אתה אוהב אותם? אני לא אוהב אותם. הוא אוהב אתכם, מזל טוב. היי תהילה ונווה, מה נשמע? אני מקווה שאתם בסדר, חשבתי עליכם הרבה כל השבת. אני מקווה שאנחנו עוד נזכה לחגוג איתכם, ושזה רק מהמורה קטנה בדרך, ואני שלחת לכם את כל האהבה שלי, וחיבוק חם חם ממני, ואני אוהבת אתכם המון המון. נווה ותהילה, מזל טוב ענק, מזל טוב, בעזרת השם שהשם ישמור עליכם, ותזכו לבשורות טובות. מזל טוב לנווה ותהילה. שולחים לכם המון אהבה ממודיעין. היידה. לחתן שלה היקרים, מזל טוב. תהילה ונווה המהממים, מזל טוב, אני מחזקת אתכם ואני שולחת לכם מפה מלא מלא אהבה וחיבוקים, ובעזרת השם עוד קצת שהמצב יירגע, יהיה לכם את החתונה הכי מדהימה שחלמתם ורציתם, כל החברים והמשפחה. בינתיים שולחת לכם מפה מלא חיבוקים ואהבה וחיזוקים, ועוד קצת ויהיה לכם מטורף, בטוח. שקוד. אוהבים אתכם! תהילה ונווה היקרים והאהובים, לפני שאני אתחיל, קודם כל אני אגיד מזל טוב בכל זאת. זה יום מיוחד, למרות שלצערנו החתונה התבטלה לאור המצב, אבל אני בכל זאת רציתי לאחל לכם מזל טוב, ואני רוצה להגיד לכם שאתם באמת אהובים על ידי כל כך הרבה אנשים, ואני מאחלת לכם שתישארו חזקים, ושתאמינו שיהיה טוב, יהיה טוב. ולמרות העיכוב הקטן הזה, אני מאחלת לכם ומאמינה מאוד שהחתונה הזאת תגיע בקרוב, ועוד מעט ממש בקרוב אתם תצליחו ותזכו לשמוח ולרקוד ולאהוב אחד את השני עם כל האנשים האהובים עליכם, ומאחלת לכם באמת את כל הטוב שבעולם. נווה ותהילה יקרים, מזל טוב! עם ישראל אתכם, תהיו חזקים, בעזרת השם, שתזכו להקים את הבית שלכם במהרה. המון מזל טוב. מזל טוב! אוהבים אתכם. שיהיה לך מזל טוב. מזל טוב, בהצלחה. בהצלחה, בשורות טובות. תהילה ונווה אוהבים אתכם ומחזקים אתכם מרחוק. משפחת גאולה. מזל טוב מגבול הלבנון. מזל טוב לנווה ותהילה. מזל טוב לנווה ותהילה יקרים ואהובים. מאחל לכם שנים ארוכות ביחד, שתזכו להקים בית נאמן בישראל בעזרת השם, ויקיים לכם הפסוק בניין עדי עד, בנייה של האישיות של כל אחד מכם לעולמי עולמים, וגם שהבניין שלכם יחזיק לשנים ארוכות. ברוך השם, זכיתם שעם ישראל כולו איתכם בכל הדבר המטורף הזה שקורה לכם, וכולם אוהבים אתכם וכולם איתכם ומחזיקים לכם ידיים ואוהבים אתכם. בעזרת השם נקיים אירוע מפורר וגדול וענק ומטורף, ונשמח את החתן והכלה הקדושים והטהורים. נכון, לא התחתנתם היום, אבל עדיין אתם אוהבים אחד את השני, זה הכי חשוב. שמרו על עצמכם, בעזרת השם כנראה הכל היה צריך להיות בשביל שאני כן אהיה בסוף בחתונה, יהיה כיף בסוף. העיקר לשמור על כולם, תהיו בריאים, אוהב אתכם, להתראות. סימן טוב ומזל טוב, סימן טוב ומזל טוב, יהיה לנו תהילה ונווה אוהבים אתכם. סימן טוב ומזל טוב. והשם ישמור אתכם. שלום לך גברת יקרה, שני פלוגות שהיו במריבה של שנים מתאחדים רק כדי להגיד לך מזל טוב. אנחנו איתך, ובעזרת השם החתונה תקרה ותהיה בגוש קטיף בעזרת השם. אחרי נפתח שם הכל בעזרת אללה לא מגרדה. יאללה אוהבים מזל טוב. יאסיס עלייך אלוקייך יסוס חתן. שלם את כולם, יאסיס עלייך יסוס חתן.